יחי המלך המשיח. אנחנו נמצאים כאן בכפר אורן אבקה, באמצע הג'ונגלים בבוליביה, המקום הכי נידח נראה לי בעולם שאי פעם הדפיסו את ספר תניה. כמו שאתם יכולים לראות פה יש את כל הדפים של ספר התניה שאנחנו באמצע להדפיס. יש פה כמה עמודים מוכנים, יש פה עוד כמה מעטפות מוכנות, זה כבר הערימה המוכנה, וכאן ניתן לראות את המכונה תוך כדי שהיא מדפיסה את 100 עותקים שהרבי אמר שחייבים להדפיס בכל מקום. בקיצור, מקיימים את ההוראה של הרבי בעזרת השם שזה יביא את הגאולה האמיתית והשלמה. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. טוב, אנחנו נמצאים כאן בכפר אורן אבקה, אנחנו עונים לפרק ל"ב. הפרק הזה זה בעצם הלב של התניה. סביב הפרק הזה זה הבסיס של התניה, זה המטרה העיקרית של התניה. כמו שאתם זוכרים בטח שלמדנו בשיעור, אז למדנו שאדמו"ר זקן כותב שאחד הדברים הכי חשובים, להגיע למצב שהגוף זה לא מה ששווה, אלא